הילדים החמודים, קוראים לי שירי, ואני מאוד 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 רוצה לשיר אתכם, לשחק וגם ללמוד דברים חדשים. אז בואו נתחיל ונשיר שיר שלום. מוכנים? כשנפגשים אומרים שלום, ולכן אני אומר שלום. אומר שלום, אגיד שלום, ונתחיל את המפגש היום. בואו נראה מי מסתתר היום בקופסה. אתם מוכנים? בואו נעשה טוק טוק על הקופסה, מי ישן שם בתוכה? נעיר אותו בלחישה וניתן לו נשיקה. בוא נראה, בוא נראה מי זה יכול להיות. אני אציץ. אוי, וואי וואי וואי, אני אציץ עוד פעם. וואי וואי וואי, בוא נראה, בוא נראה מה יש פה. שלוש, ארבע, ו... אוף! מה זה היה? טוקי. טוקי? לא, מה פתאום, זה היה? חיפושית. שלום, חיפושית מקסימה. וואו, חיפושית אוהבת לבוא לטייל באביב, כי יש המון פרחים מכל מיני צבעים, ויש גם המון עלים ירוקים. בואו נראה, הנה עלה ירוק. החיפושית מאוד אוהבת לנוח על עלה. בגינה שלי תהילה חיפושית אדומה, על עלה ירוק ישבה ונרדמה. בוקר טוב חיפושית, חיפושית אדומה. כמה התעופפה בכתפיים, על הראש, על הבטן, על הסנטר, ונעלמה. וואי, לאן היא הלכה? חיפושית, תקראו לילדים. חיפושית, הנה היא. שלום חיפושית. החיפושית שלנו יש כנפיים בצבע אדום, וגם נקודות בצבע שחור. יש לה גם מחושים, כן? והיא מאוד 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 אוהבת לדגדג. בוא נקרא לדוגמן שלנו. בוא נעשה את היד. חיפושית עליה לי, מטיילת טיולים, מדגדגת ודגדגת ודגדגת ואיננה נעצרת. עוד פעם. חיפושית עליה לי, מטיילת טיולים, מדגדגת ודגדגת ודגדגת ואיננה נעצרת. תודה רבה לדוגמן. איזו חיפושית מקסימה. ילדים, אתם יודעים שאתם יכולים גם להכין בבית חיפושית. למשל, אפשר להכין חיפושית מבצק. ניקח בצק בצבע אדום, נשים פה, וניקח גם בצק בצבע אחר. כך תעשה נקודות לחיפושית. אחד, שתיים, שלוש, כמה נקודות שאנחנו רוצים, ועוד אחד אחרון. כן, והחיפושית מאוד מאוד אוהבת לנוח על עלה ירוק. אז ניקח בצק בצבע ירוק, אפשר ללוש, לגלגל, ועם המערוך לעשות עלה. תראו,
עם מספריים, תודה, נוכל לגזור, וזה מאוד כיף לגזור בבצק ולעשות צורה של עלה. תראו, וואי, והנה החיפושית על עלה, תראה, הנה חיפושית על עלה. וואו, כמה חיפושיות. ילדים, אתם גם יכולים להפוך לחיפושית. הנה תראו, אפשר להתחפש לחיפושית ולשים גם מחושים. ולדגדג ולדגדג. איזה כיף להיות חיפושית. איזה כיף היה לי לשחק ולשיר איתכם. ועכשיו הגיע הזמן להגיד שלום. אז בואו נכין שוב ידיים. כשמסיימים אומרים שלום, ולכן אני אומר שלום. אומר שלום, אגיד שלום, שלום, ולהתראות. ביי ביי ילדים.